שלום, קוראים לי שרון שלום, והיום אנו הולכים לדבר בנושא אין אני, יש אני, יש אני, אין אני. התושבת המוסרית והתיאולוגית של התרבות הדתית של יהדות אתיופיה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה. שואלים מהפרשנים, למה כתוב ויקחו לי תרומה, היה צריך להיות כתוב, ויתנו לי תרומה. למה ויקחו לי תרומה? הרי, היה צריך, הרי התרומה, הרי תרומה נותנים, לא לוקחים. אומר המדרש, ויקחו לי כתיב, לי הכסף ולי הזהב נאום אדוני צבאות. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, התנדבו ועשו המשכן, ואל תאמרו מכיסכם אתם נותנים דבר, כי משלי הוא הכל. לפיכך אמר, ויקחו לי משלי. בעצם המדרש כאן אומר, על האדם להבין ששום דבר לא שייך לו. הכל הוא של אלוהים. הבנה, זאת הבנה מדהימה, בעצם להבין שהכול הוא של אלוהים, שום דבר לא שייך לי. זה דבר מדהים. אבל יש כאן משהו, רעיון עוד יותר מדהים, זה לא רק להבין ששום דבר לא שייך לי, ותכף אנחנו נראה בעקבות של המתרגם, האתיופי, את התנ״ך, אנחנו נבין איזשהו רעיון מוסרי תיאולוגי חשוב ביותר. זה לא רק להבין ששום דבר לא שייך לי, אלא בעצם להבין, כשאני מבין ששום דבר לא שייך לי, אני הופך בעצם את הכל להיות שייך לי. במילים אחרות, אין אני, יש אני. בואו נראה את המתרגם האתיופי, איך הוא תרגם. דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה, הוא מתרגם. וייבא לו איזי אבהר למוסיה, וייבא לו. בלום ולא ווליד ישראל ונסעו לי מה זה ונסעו לי זה תיסעו לי, זה לא ויקחו לי, אלא תיסעו לי. הכוונה זה לא רק להבין ששום דבר לא שייך לי, אלא כשאני נותן, אני בעצם, אני מקבל. כאשר אני מבין ששום דבר לא שייך לי, אני בעצם, זה הרגע שבו אני הופך כל דבר להיות שייך לי. אין אני, יש אני. זו הבנה מדהימה, ובעצם זו התושבת התיאולוגית המוסרית של התרבות הדתית. של הקהילה היהודית האתיופית. אגב, לציין שגם אריסטו שם לב לזה, בעצם יש איזה שהם אה, אה, יחסים מסוימים ‫בין ה, אה, הנותן לבין המקבל. ‫יש איזו אינטראציה. אבל בעוד שאריסטו בעצם מעצים את האני, ‫האני במרכז, ‫האני המאושר. בתרבות היהודית האתיופית בעצם מעצימים את האתה, את האחר. ‫ניטשה, הפילוסוף ניטשה מדבר על אוברמנץ', העל אדם, זה התרבות המערבית, שאני צריך לעשות הכל, להביא את עצמי למרכז. הנה אני פה, תסתכלו עליי. אבל התרבות הדתית האתיופית בעצם אומרת, כשיש אני, אין אני. רק במצב כשאין אני, אז אני הופך להיות ליש. זה דבר מדהים. על מה בעצם מתבססת, או על מה בעצם התושבת התיאולוגית המוסרית הזאת, שעליה יושבת התרבות היהודית האתיופית? יש תודעה של כבוד, כפי שהיא בעצם באה לידי ביטוי בפילוסופיה, אצל ניטשה, אצל אריסטו, ובגלל גם בעולם היהודי הרבני. אבל יש גם את תודעת ההכנעה. מה בעצם ההבדל בין תודעת ההכנעה לתודעת הכבוד? שתי התודעות הללו מבינות שיש מרחק עצום בין האל לבין האדם. מרחק עצום, האדם מצד אחד והאל בצד השני. בעוד שתודעת הכבוד טוענת שאם אני רוצה לפגוש את אלוהים, בעצם תוך כדי העצמת האני, האוברמנץ', אני מצמצמת את הפער הקיים בין האדם לבין האלוהים. תודעת ההכנעה אומרת כפי מוצגת בתרבות הדתית של הקהילה האתיופית, אם אני רוצה לפגוש את אלוהים, לא רק שאני צריכה לצמצם את הפער הקיים בין האדם לאל, אלא עליי לחשוף אותו. זו תודעה של ההכנעה. וככל שאני חושפת את המרחק העצום הזה ביני לבין האלוהים, אני בעצם זוכה לפגוש את אלוהים. כי שאין אני, אז יש אני. זו הבנה מדהימה, מבחינה מוסרית, מבחינה תיאולוגית, רק כאשר אני מבטל את האגו, כאשר אני מבין ששום דבר לא שייך לי, אני בעצם הופך להיות קיים בעולם. זה לא רק כאשר אני חושב אני קיים, כן? אלא אני גם, רק כשאני נותן, אז אני מתחיל לקבל. כשאני מרגיש שאני ריק מנתינה, אני בעצם, זה הרגע שאני גם מתמלא. זה רעיון מדהים. אגב, על בסיס זה, יש שאלה מדהימה, אני חושב ששואל אותה הרשב"א, שאומר, מדוע אין מברכים על מצוות צדקה? הרי צדקה היא מצווה חשובה ביותר בעולם היהודי. צדקת הציל ממוות, ובכל זאת, על מצווה כל כך חשובה, אין מברכים עליה. דבר מדהים ביותר, אומר הרשב"א, למה אין מברכים על מצוות צדקה? משום שאם אני, אם הנותן מחזיק את הצדקה ואומר ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם לתת צדקה, יכול להיות, אומר הרשב"א, שהמקבל לא ירצה לקבל. ואני לא מוכן לקבל, ואז יש פה חשש לברכה לבטלה. עכשיו, זה לא העניין אם אמרת ברכה או לא ברכה, אלא יש פה אמירה אה, מוסרית חשובה ביותר, שאם אני לוקח את האינטראקציה והיחסים שקיימים בין הנותן לבין, לבין, לבין המקבל, בעצם המקבל הוא שבעצם קובע, הוא הנושא. ולא הנותן, כפי שניסה לטעון אריסטו. פגשתי פעם יהודי מאוד יקר, צבי סגל, זכרונו לברך, ‫הניצול שואה, שאמר לי, אתה יודע, הסבתא שלי, שנספתה בשואה, היא הייתה אומרת ביידיש, אגוד איז איינר יכבין גונשט. היא בעצם אומרת, אתה יודע, אלוהים הוא... אחד ואני אפס, אבל שנינו ביחד, אנחנו עשר. אז זה כאילו ההבנה שכשאני אפס והאחר הוא בעצם אחד, אז בעצם ביחד אנחנו עשר. זו ההבנה מדהימה בעצם, אם אנחנו רוצים להבין מהי תודעה של הכנעה. לכן בתרבות האתיופית, אגב, אין את המילה לא. אין את המילה לא. כי בעצם רק כשאתה רוצה להעצים את האני, אז אתה אומר כל הזמן, לא, לא. באתיופיה אין לא. רק כשאני מבין שאני אפס, ואני מתחבר אל האחד, ביחד אנחנו עשר. זה רעיון תיאולוגי מוסרי חשוב ביותר, שהתרבות שה היהודית האתיופית יכולה בעצם להביא אל העולם המערבי שמעצים את האני, ואני ואני. לסיום, אתם יודעים, אני ברוך השם נשוי 20 שנה עם חמישה ילדים. ואני אבא בזכות הילדים שלי. אני בעל בזכות אשתי. ואני כאן מרצה בקריאה האקדמית אונו בזכות הסטודנטים. בעצם אם אני רוצה לדבר על עצמי, אין לי שום דבר, שום דבר, כי בעצם... העניין המוסרי האתיופי אומר שכל כולך אתה בעצם בשביל האחר. האחר הוא שעושה אותך אתה, ולא אתה את עצמך. אחרית הימים, אחרית הימים. מה זה אחרית הימים? אחרית הימים זה לא סוף הימים. אחרית הימים זה בעצם עולם שבו האחר מקבל נוכחות מאוד מאוד גדולה. אני מבין שבעצם כשאין אני, יש אני. בעצם כל דבר שאני אגיד על עצמי, זה בעצם בזכות האחרים. זה אחרית הימים שבו אני עומד באוטובוס ואני אומר, אחרייך, גברת, אחריך, אדוני. זה האחריות האישית. אח, אחר, אחריי, אחריו, אחריו ואחריות. יש אני, אין אני, אין אני, יש אני. תודה רבה.